גברתי השרה, חברי חברי הכנסת, אדוני היושב-ראש, אני קצת נכנס ללחץ, זה הצעת חוק שנייה ברציפות שאני הולך להעביר פה בקונצנזוס, וזה די מטריד. נכון, חבר הכנסת קאבל? זה בעיקר מטריד אותנו. אבל, אז בכלל, קרובי, אז אני לא יודע אם חברי הכנסת יודעים, חברת הכנסת נחמיאס, שאנחנו קרובי משפחה, נצר למשפחת אייזנברג הגדולה והידועה, שיש לה מניות יסוד מאוד גדולות בהתיישבות בצפון כולה. אבל לא במובילאי. לא, לא, יותר חשוב, תאמין לי שההתיישבות במטולה, יסוד המעל, הראש פינה, כפרתה בזמנו, תל חי, מה? הרבה הרבה יותר חשוב מאחוזים, נכון? טוב, חברים, אנחנו עושים עכשיו תיקון. רשימת הדוברים סגורה. שאגב, פעם שנייה שהוא יעבור כאן בקונצנזוס, הפעם הקודמת הייתה בשנת 2010. החוק הזה גם אז עבר בהסכמה מקיר לקיר, מכיוון שהוא חוק נכון וצודק, שיש בו אלמנט ציוני, התיישבותי, מאוד מאוד חשוב, של חיזוק ההתיישבות בנגב, התיישבות שאיננה שנויה במחלוקת ברוב המוחלט של החברה הישראלית. אדוני יושב ראש הקואליציה, מה אמרנו, מהר או לאט? לחכות, טוב, תודיע לי. אז אמרתי, חוות הבודדים, סיפור של עשרות שנים, שמדינת ישראל הרשמית והמסודרת שלחה את אותם אנשים להתיישב בנגב באזורים מרוחקים, כדי לעשות ציונות, כדי לשמור על השטח לטובתה של מדינת ישראל. כדרכם של תהליכים לפני עשרות שנים במדינה צעירה, לא הכל נעשה בדיוק על פי הספר, ויום אחד מדינת ישראל החליטה שהיא עושה סדר, ויש כמובן יועצים משפטיים שיש להם מה לומר, ואז החוות האלה מתברר אינם חוקיות, ומתחילה סאגה שלמה של תביעות פינוי ושל תביעות לפי דיני תכנון ובנייה. ואז מגיע חבר הכנסת ישראל חסון בזמנו דאז, נדמה לי היה אז בקדימה, ולוקח על עצמו יחד עם חבר הכנסת יצחק וקנין, שגם מוביל את החוק הזה ביחד איתי כאן, ומביאים חוק שאמור להביא להסדרתם של אותן חוות הבודדים. אותן החוות שעלו בסמכות וברשות, בעידודה של מדינת ישראל, גם עם הפרוצדורה, גם חבר הכנסת אילטוב כמובן היה לאורך כל הדרך בתהליך הזה, אני כזבוב על פיל, יש לי זכות להמשיך את המפעל הבאמת חשוב וגדול הזה. ועבר כאן חוק בכנסת, צריך לומר את האמת, רוב הפקידים התנגדו, הפקידים ברשות מקרקעי ישראל התנגדו, היועצים המשפטיים התנגדו, אבל מה לעשות, אנחנו חיים בדמוקרטיה, הכנסת עברה את דברה, כפי שאמרתי, בקונצנזוס די גדול, והחוק הזה עבר, והוא אמור היה לשים מאחורינו את כל הסאגה הזו ולהסדיר את אותן החוות. דעקה, שאותם גורמים שהתנגדו לחוק במהלך החקיקה שלו, סירבו לקבל את דין הכנסת, ועשו הרבה מאוד דברים, בעיניי, ולא רק בעיניי, מאוד לא לגיטימיים, כדי לסכל את כוונת המחוקק ולעקר את החוק הזה מתוכן, ונתנו לו כל מיני פרשנויות משפטיות מוזרות, שבסופו של דבר השאירו חלק מאוד מאוד גדול מן החוות הללו בחוץ. עוד פעם, בניגוד גמור, אגב, כשאני נכנסתי לעניין, מאוד היה חשוב לי להבין, עברתי על הפרוטוקולים של דיוני הוועדה, אז עובר לחקיקת החוק הראשון ב-2010, והדברים מדברים בעד עצמם, הייתה כוונה מאוד ברורה להסדיר. אנחנו נאלצים עכשיו בסך הכל להבהיר מספר הבהרות בחוק המקורי, כדי להעמיד על עומדה את כוונת המחוקק ולאפשר את ביצועו של החוק כפי שאנחנו התכוונו אז וכפי שאנחנו מתכוונים גם היום. יש מספר תיקונים או הבהרות כפי שאמרתי שאנחנו עושים כעת. הראשון שבהם נוגע למונח התכנות תכנונית. אחד התנאים, אני אגיד את זה בשנייה, הפרוצדורה של החוק הייתה שיש ועדה בין משרדית שהחוות מוגשות אליה, הוועדה בין משרדית מגבשת את המלצתה, וככל שהמלצתה חיובית היא עוברת לשר לפיתוח הנגב והגליל, הוא מאשר את הקמת החווה, נחתם הסכם על הזכויות, והם מקדמים את הליכי התכנון. כמובן מדובר בחוות שאין להם תוכניות מתאר, אם יש תוכנית מתאר אז לא צריך את החוק, אפשר להסדיר את החוות, לא הייתה תוכנית מתאר, ואחד התנאים שהוועדה הבין משרדית צריכה הייתה לשקול, זה את מידת ההיתכנות התכנונית של החווה באותו המקום. כמובן שאנחנו לא נשים חווה באמצע ערוץ נחל, ואני יודע מה, בשמורת טבע. ולכן הוועדה הייתה אמורה לבחון את ההיתכנות התכנונית, אבל היה ברור לכולם שהמושג הזה, היתכנות תכנונית, לא מתכוון לתוכנית ברת תוקף, שיש היום תוכנית בתוקף שמכוחה אפשר לתת היתרי בנייה לחווה, כי אז לא צריך את החוק. אלא שיש היתכנות תכנונית עקרונית, ואכן המשרד לפיתוח הנגב והגליל הוביל עבודת מטה מאוד מאוד רצינית, יצר סקר גדול של החוות ויצר את ההיתכנות התכנונית למרביתן. ואז הגיעו יועצים משפטיים בוועדה ואמרו, לא, לא, סליחה, כאשר כתוב בחוק התכנות תכנונית, זו דרישה שתהיה תוכנית מתאר מחוזית בתוקף עכשיו, זה מאפשר את הקמת החווה.
זאת פרשנות הזויה. למה לא עמד בזמן? הרי ממה נפשך? אם יש התכנות תכנונית במשמעות הזו שלה, אז הרי לא צריך בכלל את החוק. זה מנוגד לכל הפרוטוקולים ולכל הדיונים. אגב, המשפט הזה לא אמור היה להיות, והם ביקשו אותו והם הבטיחו שהם לא ישתמשו בזה לזה, ובפועל לא פעלו באותו האופן, וכתוצאה מכך סיכלו את הסדרת חלק גדול מן החבות. אגב, אפרופו הפרשנות של המונח הזה, ולהסביר כמה הפרשנות הזו שניתנה בוועדה לחוק הזה היא מופרכת, אני רוצה להפנות לחוק שאנחנו מעבירים ממש בימים האלה, אותו תיקון 109 הידוע לחוק התכנון והבנייה, שמדבר על כך שניתן לתת עיכוב ביצוע של הריסת מבנה לא חוקי בהינתן התכנות תכנונית. ברור שאין הכוונה התכנות תכנונית שכבר יש תוכנית ברת תוקף שמאפשרת את הסדרת הבית, כי אז לא צריך, כנראה שלא היה צו הריסה וגם לא צריך הערכה. ברור שהכוונה, יש תוכניות שנמצאות בצנרת, יש התכנות, יש רצון, יש כוונה, יש מימוש. אז אנחנו, התיקון הראשון שאנחנו עושים בחוק הזה, זה אנחנו מוחקים את אותו התנאי של התכנות תכנונית, כדי שלא יפרשו לנו אותו בצורה שתסכל את כוונת המחוקק. חברת הכנסת בראשי. בעיה נוספת נודעה עם החוק הזה, בהתייחס ללוחות הזמנים, אנשים הגישו בקשה לוועדה הבין-משרדית, והוועדה הבין-משרדית השתהתה והשתהתה והשתהתה והשתהתה, ואנחנו היום עומדים 7 שנים לאחר חקיקת החוק המקורי, והוועדה לא נתנה החלטתה. אנחנו קובעים בחוק שהוועדה צריכה לתת החלטתה בתוך פרק זמן של 2. ככל שהוועדה לא נותנת החלטה, אנחנו רואים בכך המלצה חיובית לאשר את הבקשה. בנוסף, עוד אחד התנאים שהיה זה שהמחזיק באותה חווה יחזיק מכוח חוזה. גם פה אני לא רוצה להרחיב, ניתנה פרשנות מאוד מאוד רחוקה מהכוונה של הדרישה הזו כאשר החוק הזה חוקק. אנחנו כרגע מבטלים את התנאי הזה ומאפשרים גם למי שמחזיק מטעם, מי שזכאי להחזיק לפי חוזה, להגיש את אותה הבקשה ולהסדיר את אותה החווה הציונית שלו. מחלוקת נוספת שהתעוררה, ואנחנו בעיקר חוששים כאן במבט צופה פני עתיד, זה מה מהות הזכויות שיקבלו אותם בעלי חוות כתוצאה מן החוק הזה. גם כאן אנחנו מבהירים מעל לכל ספק. מי שיושלמו הליכי התכנון, יקבלו אותם בעלי החוות זכות חכירה לדורות על השטח המגורים. כמובן, בהכנה בין הקריאה הזו לקריאה השנייה והשלישית, אנחנו נצטרך לייצר את ההבחנה, כפי שמקובל בכל מקום, בין משבצת א', מי שמכיר במושבים, למשבצת ב', השטחים למגורים, שטחי החקלאות למטעים, שטחי החקלאות היותר גדולים לפלחה ולמרעה, כמובן כל אחד לפי עניינו, אבל את הבסיס של החווה תינתן חכירה לדורות, 2 שלבים, שלב ראשון הסכם לצורך תכנון, ולאחר השלמת הליכי התכנון תתקבל חכירה לדורות. מאחר ואנחנו כביכול, עוד פעם, אני לא חושב שאנחנו באמת משנים משהו, אנחנו רק מבהירים, אבל מאחר ועל פי הפרשנות שניתנה לחוק הקודם, אנחנו כרגע משנים את התנאים, אז אנחנו פותחים חלון זמנים של 6 חודשים מרגע שהחוק הזה נכנס לתוקף, כדי לאפשר לאנשים להגיש בקשות בהתאם לתנאים החדשים. מי שכבר הגיש בקשה, לא צריך להגיש אותה מחדש, רואים את בקשתו כאילו הוגשה מחדש, ותידון על פי התנאים החדשים של החוק הנוכחי. מלכתחילה, החוק נתן 10 שנים להסדרה. אנחנו נשארים באותה מסגרת זמן של 10 שנים, רק אנחנו כמובן מתאימים אותה למועד של כניסת החוק הנוכחי לתוקף, או למועד של המלצה החיובית של הוועדה הבין-משרדית, אותה החלטת שר לאשר את החווה. מכאן יש 10 שנים להסדיר. תודה שתדעי את החומר, חבל שזה בנרי. וכאמור, לאחר 10 שנים... איך תצביעי? וכאמור, לאחר 10 שנים... היא מתלוננת שאתה מדבר יותר מדי. טוב. הוספנו עוד דבר קטנטן, זה שימוע לפני רמי, אם מחליטים החלטה שלילית, וכמובן זכות הגישה לערכאות בעתירה. הרשימה סגורה סופית, הוספתי 2 חברי כנסת, והרשימה עכשיו סגורה סופית, סופנית. חבריי, אני אומר לכם באחריות ברורה, לחוק הזה אין עלות תקציבית. את העיקרון קבעו כבר בחוק הקודם בשנת 2010. כפי שאמרתי, אנחנו בסך הכל מבהירים, אין לחוק הזה עלות של שקל. אלא מה? שבמהלך הדיונים היה מי שלא כך היה מרוצה מחלק מן הדברים, ולכן משרד האוצר בא והגיש אמירה כללית שמדובר בהצעה תקציבית, בעיניי מופרכת לחלוטין. מאחר והחוק הזה הוגש בקונצנזוס, בתמיכה רחבה של המחנה הציוני ושל יש עתיד, וכמובן של מפלגות הקואליציה, לא ראיתי עכשיו צורך ללכת לממ"מ ולבקש חוות דעת נגדית ולהתחיל להתפלסף. זה אומר שאנחנו צריכים 50 תומכים גם בהצעת החוק הזו, בקריאה הזו. אנחנו נקבל להערכתי את ה-50 הללו. כפי שאמרתי, מדובר בהצעה מתבקשת, חשובה, ציונית, בקונצנזוס, שבסך הכל מבהירה הצעה קודמת ומאפשרת לנו לממש את תכליתה של החקיקה
ואת כוונת המחוקק. אז אני מבקש, חבריי, את תמיכת כולכם בהצעת החוק. תודה. תודה רבה. חבר הכנסת איתן כבל.